Rolling. ו-Action. עוד מעט תבקש ממך לעשות גבות. אחי, רק אותי עם הרחיצה עובדה שיש לי בו פאקינג 20,000 שקל. אחי, 20,000 פאקינג שקל! אתה קולט מה יש לנו פה? ששש! ישמעו אותנו, אחי. תגיד, אתה עם אוטו פה במקרה? כן, כן, אני פה עם אוטו, מה אצלך? אני פשוט מסיימת משמרת עוד איזה רבע שעה, אז אני יכולה לנסוע ביחד לבית שלי. תקשיבו, היא מדהימה, קוראים לה יסמין. איזה שם מיוחד זה יסמין. היא מסיימת לעבוד עוד איזה רבע שעה, אכפת לכם שאני אקח אותה הביתה? וואי, אחי, לא אכפת לי, תביא לי את האוכל. אתה לא בא איתנו? אני מבין מה הקטע של דניאל הזה. כל פעם משאיר אותי בסיטואציות לבד כדי להתחיל עם בנות. שמרים. וואו. הם סוגים רבים של פטריות מיקרוסקופיות. בדרך כלל חד טעיות. הגורמות לתסיסה פחמימות בחומרים שונים. בטבע, נפוצים השמרים. נו. נו, דבר, אחי, זה השורה שלך. נו. כמה זמן, נו. כמה זמן? זה חבר אמיתי. חבר טוב לא משאיר חבר מאחור. אז לאן נוסע? טוב, אם את אומרת. תגידי, איפה את לומדת? אני לומדת בבית, אמא שלי לא מאמינה במזרחים. אבל איך זה עובד? את עושה בגרויות? מבחנים? האמת שלא כזה חשוב לי, אני בכל מקרה יודעת שאני אעבוד אצל אבא שלי. וואלה, ובמה אבא שלך עובד? סתם, עסק משפחתי כזה, לא מעניין. וואלה, ואיך את מגיעה כל יום לעבודה? באוטובוס.
מזל שפגשתי אותך, הצלת אותי. מה זאת אומרת? מזל שפגשתי אותך. הנה כאן ימיה. סליחה, את יודעת מה החבר שלי יונתן ליברמן, מה קורה איתו? כרגע תשב פה ויקראו לך כשתוכל לראות אותו. ומתי הוא משתחרר? אני לא יודעת כרגע, תשב פה ותחכה. תודה. וואי וואי, איזה קדל. בנות, דורק אני עושה, עושים נושבים. דורק, כולן היום רוצה את הסיפור שלה. מה יד, וואנה? סבי יד, וואנה? סוזי! הלו. מיכאל, למה אתה לא עונה לי? הלו! אני לא רוצה לשמוע את הרוצים עכשיו. טוב, זה לא מצחיק אותי כבר. אני אשב עוד 11.5 שעות. קופה ויוגב הכינו כבר את הסלו, שנל ויובב הלכו לקנות לו חליפה, ואתה היחיד שלא מתקשר. לא רק שאתה לא עונה, גם קיבית את הפיין מי אייפון. גם עשה לך לגנור. אל תגידי לו מה לעשות. גם עשיתי לגנור. אתה יודע כמה בנים היו מתחלפים איתך? אם אתה רוצה להיות מלך הנשף, כדאי שתתחיל להתנהג בהתאם. וואו, מדהימה שלי. נעממת. מאמאמי, נעלבת? די, אתה יודע שאני אוהבת אותך הכי בעולם. ואנחנו עדיין הולכים ביחד לנישיף. טוב, טוב, בסדר, עוד משהו? רק שאני אוהבת אותך הכי בעולם, ושאני מחכה שתבוא כבר מהר. טוב, אני אותך. טוב, תן את זה קטן. הנה זה, כאן ימינה. ממש כמעט הגענו. כאן זה לא סמסם, זה כפר בדואים. כן, פה אני גרה. יש בעיה. כן, יש בעיה? אתה חושבת שזה פרט חשוב להגיד לי כשביקשת טרמפ? לומדת בבית, עובדת במרחק שעה מהבית. אני אידיוט. די, מאמי. אל תגעי בי, זה באמת, באמת יותר מדי בשבילי. סתם, סתם, אז אני גרה בכפר בדואי, so fucking what? נו די, אל תעשה לי את זה, אני חשבתי שקורה בינינו משהו. יסמין! יסמין, מי זה? משטח, אני נפיל הזמן! כוסחת. היי, אפשר להיכנס? לא, הוא בסדר? מתי הוא ישתחרר? בסדר, הוא ישתחרר מחר, כרגע קצת חדש. לא, לא, מה מחר? יש לנו נשף מחר. אני עומד להיות המלך, אני מועמד. בטח קים מחכה לזה? קים? מי זאת קים? איזה קשור קים? הוא מחר בערב משתחרר. לא, לא, אני לא אומר שזה קורה לי. את יכולה להביא לי כדור לפחות, זה כבר יותר מדי בשבילי. כדור בשבילך, צער לי, אני לא יכולה לתת לך, אבל בוא תשב פה על הכיסא הפנוי ונביא לך כוס מים. יונתן, איך אתה מרגיש? אחות אמרה שאני אוכל לצאת מפרק מחר בערב, אני מתחפן פה. מה? אין מצב. אתה אמרת לה שיש לנו אירוע? כן, אל דאג, אני חושב על משהו, תן לי קצת זמן לחשוב על זה, אני אמצא משהו. באמת קטן, אני נשואה לו. אם הייתה לי אפשרות לבחור, אתה היית הראשון. פידה, לקל! אתה חמר! בואי נעד! נו, איזה אידיוט! מפגר! אמג'ד, אני נשבע לך שלא קרה בינינו שום דבר. הוא בסך הכל לקח אותי הביתה בחזרה אליך. תגיד לי, אתה חושב שאני מפגר? יעני על המצנון? אני יודע בדיוק מה ראיתי ואני יודע שאת ראית את זה גם כי את עשית את זה. הוא יודע בדיוק מה הוא עשה כי שנינו היינו פה ביחד ואני ראיתי את זה טוב מאוד בעיניים שלי. זה ממש לא נכון, מאמי, אני בחיים לא הייתי עושה לך דבר כזה. מאמי קוראת לי, חושבת שזה עזור לה. תקשיב, זה לא כמו שזה נראה, אנחנו לא עשינו כלום, אני רק עשיתי אותה הביתה. וואי, היא וואי. היא גם לא אמרה לי כלום עליך. כל משפט שאתה אומר מעצבן אותי רק יותר. פעם אחרונה שמישהו נגע באשתי, זה נגמר רע. רע מאוד. אתה יודע מה יקרה פעם רע? יאללה, זזנו? ברור, ברור שזה יקרה לי. למי איתנו זה לא קרה? היו לי חברים, חוויות, משפחה. אולי זה סימן, אולי מפה זה רק יידרדר. תפסיקי להיות כזה בכיין, זה קרה לי גם עם הבעל הקודם שלי. תקשיב, אני לוקחת אותו מהרגליים, אתה מהידיים, מכניסים אותו לבגאז'.
עוד כמה שעות אני מתעורר, אני אהיה בנשף עם חברים שלי, ילמד לעוף. זה רק חלום! אוקיי, כאן ימינה, אתה יכול לעצור, זה נראה לי מספיק מבודד. כאן זה מולה. יסמין! לא מאמין! מה זה לא נדלק לי? זה לא מתניע. תניע. טוב, עצור, תחבא. שים את האצבעות ככה. אתה רואה כמו בהודו, קח אוויר. עכשיו תוציא את האוויר. דניאל, איפה הנשף? נידה, תדבר איתי על הנשף, אתה יודע מה, עבר אליי? עזוב את זה, נדבר על זה אחר כך. איפה הנשף? מה? רחוב התעשייה ביהוד. טוב, אז אתם נוסעים. רחוב התעשייה ביהוד. אל דאג, הגעתי. אופה, מי נזכר להגיע, מה? איפה הבדואית שלך? עזוב, אל תשאל, יש לבעל, הרבצתי לבעל שלך, אני מצוגל בבגז. מה? מה? לא, באמת זה מה שקרה. טוב, די, בואו, עכשיו הנשק מתחיל עוד שנייה, בואו נלך. דידה, ציני, איפה כסף? מה זה איכו הזה? מפיק לחוץ לכסף. כן. כן, כל פה, כל טוב. כל בכיכרות